פתאום אני מגיע כתוצאה מזה שלמדתי 20 שנות משפטים, אז אני עכשיו אומר לך שככה וככה. נכון. זוהי דעתי, כי גדלתי ככה וככה. בדיוק. אז קודם כל יש פה בעיה של שפיטות. רכיב נוסף שאנחנו יכולים, אני סליחה שאני קצת צולל גם למונחים המקצועיים, אבל זה גם מה שנקרא דוקטרינת חוסר הסבירות. תסביר לאדיוטים. כן. בכל שיטת משפט מתוקנת, כאשר ממשלה, פקיד או שר מקבלת החלטה, אז יש ביקורת שיפוטית לבוא ולראות אם הייתה בתוך תחום הסמכות שלו. אם היא הייתה, התקבלה בפרוצדורה נכונה. נתנו שימוע למישהו היה צריך שימוע, לא נתנו שימוע. או אולי אפילו אם היא התקבלה על סמך שיקולים זרים. יש שאלות קלאסיות להתערב בהחלטה מנהלית. מי עושה את זה? זה היועץ? בית המשפט. בית המשפט. אנחנו תכף נדבר על זה שבישראל באיזשהו מקום היועץ המשפטי במקום רק להכין את הקרקע הוא הפך גם בעצמו לסוג של בית משפט, שזה גם בעיה. אבל בית משפט, בוא נגיד, אני בוודאי גם כשמרן חושב שבית משפט צריך להתערב כאשר הרשות המבצעת, כאשר שר, כאשר פקיד, פועל בחוסר סמכות, פועל בפרוצדורה לא לפי הדין, או שוקל שיקולים זרים. אבל מה קורה כאשר הוא פועל במסגרת סמכותו? הולך לפי כל הפרוצדורה, לא שוקל שיקולים זרים. אבל השופט אומר, אילו אני ישבתי במקומך, הייתי מחליט אחרת. על פניו, במקרה כזה, כפי שאמר מי שהיה נשיא בית המשפט העליון, משה לנדוי, לא תפקיד בית המשפט לבוא בנעליה של הרשות המבצעת. הוא לא נבחר לשם כך, זה לא התפקיד שלו. וכאן התפתחה פסיקה, בניגוד לעמדתו של השופט לנדוי, שאומרת, אנחנו יכולים במצבים של חוסר סבירות קיצונית להחליף את שיקול הדעת של הגורמים הנבחרים. עכשיו זה נחמד שאומרים, תמיד זה מתחיל בחוסר סבירות קיצונית, ועדיין העילה מוגדרת כחוסר סבירות קיצונית בלבד, אבל מי מחליט מה זה קיצוני? מי מחליט מה זה מתחם הסבירות? כיום אנחנו נמצאים במצב... שוב זה חוזר לבית משפט. זאת אומרת, בית משפט מחליט מה זה. בדיוק. וכיום אנחנו נמצאים במצב שאין החלטה עניינית לגופה, שהיא לא נושא למסע ומתן משפטי. גם מול בית המשפט, וכאן אני רוצה להוסיף את הדבר הרבה יותר תדיר, וזה גם הייעוץ המשפטי. כי בית המשפט נתן איזושהי אמירה שאומרת שחוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת את הממשלה. זו בעיה. אני חושב ש... לא רק חושב, זה הדין, שפסק דינו של בית משפט מחייב את הממשלה. אבל איך היועץ המשפטי הפך לסוג של בית משפט? כאן נוצר מצב שבו בית המשפט אומר, כן, אבל רק בנושאים משפטיים. אבל אם אני מחבר את זה שבגלל עילת הסבירות, כל שאלה עניינית, למשל, האם לבנות טורבינות רוח ברמת הגולן? יש דילמה מקצועית בתוך תחום איכות הסביבה. מה להעדיף? אנרגיה ירוקה? טורבינות רוח מקדמות את זה. או למנוע נזק לנשרים, כי טורבינות הרוח יכולים להזיק להם. שאלה מקצועית, לאנשי משרד לאיכות הסביבה, יש מעליהם שר שהוא גורם פוליטי נבחר לקבל בסופו של דבר את ההכרעה. למה השאלה הזאת צריכה להתגלגל לפתחו של בית המשפט? אז בעצם כל שאלה היום היא שאלה שמגיעה בשם עילת הסבירות להפוך לשאלה משפטית, ואכן אנחנו חיים היום במצב כל קורא עיתונים בלי להיות משפטן, רואה שכל נושא שעולה על סדר יומה של מדינת ישראל, להעביר חיסונים למדינות זרות מהיתרה שיש לנו שעומדת לפוג תוקפה, כן או לא. כל נושא הופך להיות שאלה משפטית. למנות רב צבאי ראשי ש... 12 שנים לפני כן, בתור רב פרטי, נתן תשובה באיזה אתר אינטרנט על דין אשת יפה תואר, והאם דין אשת יפה תואר עובר יפה באוזניים של קורא האינטרנט העכשווי. וואלה, בסדר, יש רמטכ"ל, הוא יחליט, זה לגיטימי שהרמטכ"ל יגיד אני לא מקבל אותו כי הוא יתבטא בצורה לא מתאימה, אבל הרמטכ"ל קיבל החלטה. למה שבית המשפט יחליף אותו?